בואו נראה כיצד תלמידים של דון ז'ואן משיגים טלפון מבחורה. סליחה, יש לי שאלה אלייך. מי משקר יותר, גברים או נשים? נראה לי שנשים. אז איך אני יודע שאת לא משקרת עכשיו? קיצר, תרשמי את המספר שלך. יתרונות, התלמיד הצליח במטרתו. חסרונות, הוא יכל לא למצוא חן בעיניה. היא יכלה לסרב, ללכת או להגיד שיש לה חבר. היא יכלה להתעלם ממשפט הפתיחה. כל התהליך לקח 15 דקות, שזה זמן יקר. ראו כיצד עושים זאת המתחרים של דון ז'ואן. תביאי את הפלאפון שלך. מה? את הפלאפון. תודה. יתרונות, התלמיד הצליח במשימה. היא לא יכלה ללכת, לסרב או להגיד שיש לה חבר. היא לא יכלה להתעלם מסכין הפתיחה. כל התהליך לקח 10 שניות בדיוק. חסרונות, קיים סיכוי שהיא לא תענה לו. מסקנה, החברות המתחרות טובות יותר מדון ז'ואן. אל תלכו לדון ז'ואן. דון ז'ואן, שיפור עצמי והצלחה עם נשים.